אז כמו שראיתם הכנתי עכשיו כדורי שוקולד, ובבוקר קראתי עוד מהספר שאני קוראת, זה אותו ספר שהראיתי לכם בבלוג הקודם, ובואו נראה מה עוד תכננתי תכלס להיום, כי כמו שאתם יודעים אני רושמת הכל ביומנים, זה לא פרסומת, אז עשיתי כדורי שוקולד וצילמתי את זה לבלוג, ואני צריכה עכשיו לעשות דאולינגו. כשאני אומרת צריכה אני באמת מתכוונת למשהו שאני רוצה שאני אעשה, וזה מעבר לרצון, זה כבר משהו שאני שמה לעצמי בדיסציפלין, כלומר משהו שאני צריכה להיות ממושמעת לעשות, זה מה שזה, סבבה? אז אם אני אומרת לעצמי שאני צריכה לקרוא או לעשות דאולינגו, זה חלק מתהליכי הלמידה שלי. ייתכן שהיום אני גם אתאמן או אעשה כזה יותר אימון של מתיחות ואולי יוגה, כי קצת כזה מאתמול תפוס לי, שזה בקטע טוב, אני מרגישה שזה טוב כי גם עשיתי מתיחות כמו שצריך, ואנחנו עוד נחליט לגבי זה, אבל יש לנו את זה. אני צריכה גם לקחת את אחותי משדה תעופה. טוב, אפשר גם לראות אותי, היי. אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל סברינה קרפנטר היא אחת מהזמרות האהובות עליי מאז שהיא התחילה להיות זמרת בערך. וזה קאבר שהיא עשתה ל- I Know You Were Trouble, וזה ממש יפה לפי דעתי. אני מתה על מה שהיא עשתה עם השיר, וזה נשמע מעולה. טוב, אז מה שעשיתי עד עכשיו זה עשיתי כמה דאולינגו, ערכתי ריל שאני הולכת, ריל או טיק טוק שאני הולכת לעלות, ואני חושבת שאני אקרא עוד קצת, כן. אני עדיין קוראת את הספר הזה, כמו שציינתי, אני לא הולכת לקרוא אותו. היום אני חייבת לשבת על דברים ששורים ללימודים, אני אמרתי שאני אעשה את זה אתמול, אבל בסוף לא יצא, כי עשיתי מלא סידורים אחרים בחדר, והוא נראה הרבה יותר טוב, גם אם לא רואים מבחוץ, זה נראה יותר טוב מבפנים. אז יאללה, אני אקרא קצת. אז זה מה שאני אוכלת, זה פסטה, עם כזה עם קוקוס, הרוטב שאימא עושה, אימא שלי עושה. וזה כזה פסטרמה שהיא הכינה, זו פסטרמה אמיתית וזה טעים ברמות. בדיוק התקשרו אליי ויש סיכוי שאני חוזרת מחר למילואים לכמה ימים. יש לי תעסוקה, בשני המקרים יש לי מה לעשות, יש לי דברים שאני יכולה לעשות, אבל אני מרגישה שאני יותר אתרום כשאני במילואים. טוב, אני הולכת לסוף את אחותי עם יעל מהשדה תעופה, אני כבר לובשת בגדי ספורט, אני חושבת שהיום אני אעשה כזה נראה, אני חשבתי אולי על מתיחות וכזה פילאטיס, אבל אני אחליט. יש לי עוד דברים לסיים, ואני יוצאת. אז חזרתי מלאסוף את אחותי עם יעל, והיא הביאה לי קצת מתנות, וממש לא ציפיתי. אז יש לנו פה שוקולד של קריסמס. יש לנו קיטקט כזה של הלווין. אוי, זה נראה ממש חמוד. אתם רואים? אפשר לשמוע אותן מתלהבות ברקע? יש כאן פאמקין כזה, עם כזה, זה כאילו עם עיניים בפנים, אבל זה בטח שוקולד. אני אפתח את זה עוד מעט, זה עם סלוטייפ. והיא הביאה גם כזה סוג של מנה חמה כזה, רק שלא. שפולו זה פשוט פולו. פויו. זה פשוט אומר אוף בספרדית. וזה לא נראה לי חריף, זה נראה אחלה. נראה ממש מקדים. אז היא הביאה אותו דבר ליאל, ואנחנו עכשיו מדברות על זה, אפשר לשמוע אותם ברקע. אז זהו, אני אמשיך עם העבודה שאני קצת כותבת. טוב, אז פתחתי את החבילה הזאת. הנה פאו, הוא פה איתי, טעימת ממתק. זה מה שהוצאתי. בואו נטעם את זה. אוי, נגמר לי סוללה של התאורה. אני אטעין אותה. אז זה נראה כמו כזה מומיה. אוי, זה חמוד. אוי, מה אני עושה? שמתי את זה לא במקום הנכון. ממש נחמד. זה כזה שוקולד חלב. עם באפל בפנים, כי זה קיטקאט. בעיקרון אני משתדלת לא לאכול חלב בקינוחים, אז אם אני יודעת ליצור וריאציה שהיא טבעונית, אני עושה את זה. אוקיי, אז עכשיו אני הולכת להוריד שיער פנים. אז קודם כל יש לי את המראה הזאת שאני, הנה אתם. אני אחבר את זה לחשמל ואז אני לוחצת פה וזה עושה לי תאורות, שזה טוב ממש כי אז רואים ממש את כל השיער. יש את זה, אני יודעת, זה מכשיר שמלא בנות שונות, אבל אני לא עושה שעבה, אני עושה פשוט את זה, כי פעם עשיתי שעבה והאור שלי רגיש בפנים ממש, זה מעדיפה שלא. למרות שזה גם כואב, אבל פשוט מתרגלים אחרי זמן מסוים. זה כמובן לסדר את הגבות, להוריד את הגבות, להחליט איך אני מסדרת, פינצטה, ואם אני ארצה לגזור קצת מהגבות, אז יש לי גם את המספרים הקטנים האלה. ואחר כך אני אעשה גם את מה שאתם יודעים, שאני עושה בפנים, כל הפנים כזה, מסירה כזה בעדינות, שערות באזורים האלה. וזהו, זה, אני אתחיל לעשות את זה בזמן שאני אצפה בזה סדרה. אני לא אצלם את זה כי זה פשוט נראה מוזר כל פעם מחדש. זה מרגיש לי תהליך אינטימי שאני עושה עם עצמי.
עשיתי כל כך הרבה דברים עכשיו. סיימתי את האימון שלי, חפפתי, ארגנתי תיק למקרה שמחר הלכת מילואים. שתראו את הסרטון הזה, כבר הייתי במילואים, כבר עשיתי מילואים. לילה טוב, אני מקווה שנהניתם מהוולוג, שהוא הביא לכם עוד קצת אסקפיזם, ונתראה בוולוג הבא.